לחבריי היקרים, בני ישראל התורים והקדושים, אנחנו כעת נמצאים בערב ראש השנה, ואני רוצה להגיד לחבריי היקרים, דעו לכם, יד שרה מוכר לי כמקום גדול של חסד, כמקום גדול שעוסקים בו בפיקוח נפש, כמקום גדול של אהבה ואחווה. מי שעושה למען התלמידים של הקדוש ברוך הוא ולמען הבנים שלו, יעשה הקדוש ברוך הוא למען הבנים שלו. מידה כנגד מידה. חבריי היקרים, אתם תעזרו ליד שרה, והקדוש ברוך הוא יעזור לכם בשנה טובה ומתוקה. אמן. יצחוק זילברשטיין. אמן.